מזמור כ"ו לדוד. שופטני אדוני, כי אני בתומי הלכתי, ובאדוני בטחתי לא אמעד. בחנני אדוני ונשאני, צרפה כליותי ולבי, כי חסדך לנגד עיני, והתהלכתי באמיתך. לא ישבתי עם מתי שווא, ועם נעלמים לא אבוא. שנאתי קהל מרעים, ועם רשעים לא אשב. ארחץ בניקיון כפי, ואסובבה את מזבחך, אדוני. לשמיע בקול תודה, ולספר כל נפלאותיך. אדוני, אהבתי מעון ביתך, ומקום משכן כבודך. אל תאסוף עם חטאים נפשי, ועם אנשי דמים חיי, אשר בידיהם זימה, ומינם מלאה שוחד. ואני בתומי אלך, פדני וחונני, רגלי עמדה ומישור, במקהלים אברך אדוני.